חבר הכנסת אמיר אוחנה, הליכוד, שלום ערב טוב. שלום משה, ערב טוב לך ולמאזינים. יש דף מסרים עדכני, נוכח ההתפתחויות בסוף השבוע שעבר, כתב אישום? תראה, מדי יום בכל קמפיין יוצאים דפי מסרים, אני מודה ומתוודא שהיום דווקא לא עברתי על דף המסרים, אבל אני אשתדל לעמוד בכבוד. איך אתה יכול להתראיין בלי שאתה יודע מה צריך לומר? תראה, יש כאלה שצריכים אולם טלפרומפטר כל הזמן, והם אפילו חושבים שהם מתאים להיות ראשי ממשלה, ויש כאלה שמסוגלים לדבר ולענות לעניין. אני מקווה שאני מהסוג השני. אתה מתכוון למשל כמו ישראל כץ, ממלא מקום שר החוץ, שפתאום אמר דברים על הפולנים שלא לפי המסרים? אני לא יודע, לא ראיתי את ישראל כץ מדבר עם טלפרומטר, אני התכוונתי לבני גנץ דווקא. כן, אבל אני התכוונתי לישראל כץ, שמפדח למרות שהוא שר חוץ והוא מכיר וזה, זאת אומרת, אין ביטוח לדברים האלה, צריך להיצמד. תשמע, אני לא יודע אם אתה מעודכן, אני ממש לפני שעה חוזר מה... הלוויית אימו של ישראל כץ. הלוויה של אימו של ישראל כץ, בוא נניח לישראל היום. טוב, בוא נדבר באמת על מה שקורה בליכוד. תשמע, בסיטואציה אחרת, בעולם אחר, בטיימינג אחר, אתה היית פה צריך להסביר מדוע ראש ממשלה אחרי 20 שנה בתפקיד, אחרי שיש נגדו כאלו חשדות, אחרי שיש המלצות לכתב אישום בשלושה תיקים, לא צריך כבר להמשיך, אבל במקום זה אתה נאלץ להסביר מדוע הוא דווקא כן צריך להמשיך. א', אני לא נאלץ שום דבר, אני עושה רק את מה שאני מאמין בו. ואני מקווה שגם בעידן הציני הזה, שביניכם כולם הם דפי מסרים מהלכים, תכיר בזה, ואני מוכן לנמק לך למה אני מאמין במה שאני אומר, משום שנתניהו, שעומד בראש ממשלת ישראל בעשר השנים האחרונות, אגב לא ב-20 השנים האחרונות, הוכיח שהיכולות שלו הן מעל ומעבר לכל מועמד אחר, וזה בא לידי ביטוי, למשל בכך שהכלכלה שלנו בצמיחה, האבטלה שלנו בשפל, התיירות בשיא של כל הזמנים, מעולם לא היו כאן 4 מיליון תיירים באף שנה בישראל, השנה זה קרה. הביטחון, אנחנו הופכים למעצמה אזורית, שלא לומר על פי חלק מהתקשורת הזרה, מעצמה בינלאומית. בתחומים של מודיעין, בתחומים של ביטחון. כשאתה מסתכל על יחסי החוץ, מעולם לא היינו בקשרים דיפלומטיים עם יותר מדינות. אז אני נאלץ להגיד מדוע נתניהו צריך להיות ראש ממשלת ישראל, או שכל האחרים צריכים לפרפר ולהביא 4 רמטכ"לים או 3.5 רמטכ"לים בשביל להסביר למה הם יכולים להציף אותו. אז לפי התזה שלך, נתניהו לא צריך להיות מוחלף כמעט לעולם, כי... לא, אני לא אומר את זה. אני אומר שבנקודת הזמן הזו אין מועמד שמתקרב לעשירית מהיכולות של נתניהו בכל הספירה הפוליטית, ולכן אני חושב שהוא המתאים ביותר, ואני אבחר בו, ואני חושב שגם רבים מאזרחי ישראל מתאימים איתי. קל להסכים איתך, כי רבים מהנתונים אכן הם... כפי מה שאתה אומר, הם נכונים גם בתחומי הכלכלה, גם בתחומי הביטחון, גם ביחסים בינלאומיים. אי אפשר לחלוק על הדברים האלה, בחלק מהם אפשר להתווכח, אבל אין ספק שנתניהו הציד את ישראל להישגים רבים. אבל בסוף אנחנו מסתכלים על מה חושב הציבור, ונכון לעכשיו, לפי הסקרים, שהם אינדיקציה כנראה מסוימת, אם לפני חודשיים אפילו הובלתם ב-63 אל מול 57, סקרי סוף השבוע כבר מדברים על מגמה שהתהפכה, וכרגע גוש השמאל מוביל בסקרים. מה שאתה אומר מאוד מדאיג אותנו, ואנחנו ערים לו. אנחנו לא חשבנו לרגע, אני בכל אופן, ואני חושב שגם ראש הממשלה עצמו, שהבחירות בכיס שלנו, היה ברור לנו שאנחנו הולכים לאתגר, והאתגר הזה, כמו שאתה אומר, קורם עור וגידים, הוא מתהווה, ואכן, מאז 77, ב-42 השנים האחרונות, הפעמיים היחידות שהשמאל הצליח לנצח בחירות, זה היה כשהעמיד בראשו רמטכ"לי. זה קרה בפעם הראשונה עם רבין, עליו השלום, בפעם השנייה עם ברק. ההנחה היא שכשבוחרים ברמטכ"ל, אז הוא מבין בביטחון, ואנחנו נקבל ביטחון. זה לא מוכיח את עצמו, נהפוך הוא. בפעם הראשונה עם רבין, הוא הביא לפה את ערפאת, את אלפי המחבלים מתוניס, שהביאו לנו את טרור המחבלים המתאבדים, ובפעם השנייה עם ברק, זה הביא לנו את האינטיפאדה השנייה, אחרי שהניסיון שלו לפייס את ערפאת, עם הסכמי קמפ דיוויד שהציעו 100% מרצועת עזה, 98% מיהודה ושומרון וחלוקת ירושלים, קרסו, כי גם את זה ערפאת לא היה מוכן לקבל, כי הערבים הרי לא מתעניינים במעלה שומרון ועותניאל, הם רוצים את יפו ועכו וחיפה וצפת, זו המטרה שלהם. ואת זה אני חושב שהציבור הישראלי מבין, כשהוא יראה שמה שניצב לבחירתו זה ימין או שמאל, ואלה הבחירות, אם תרצה אני גם מנמק לך למה גנץ, הוא שמאל, או לפיד גנץ, יותר נכון. אתה יודע, בבחירות הקודמות היה לכם אתגר קל יחסית, הייתם צריכים להסביר לציבור למה בוז'י וציפי לבני הם שמאל, זה היה נורא פשוט כי הם באמת שמאל, אבל פה ניצב לך בוגי אלון,
ניצבים לך שלושה רמטכ"לים, ולידם אנשים כמו יועז הנדל וצביקה האוזר, קצת קשה לספר שמדובר פה בשמאל מסוכן. אז אני לא רק אספר, אני גם אוכיח לך. קודם כל, רמטכ"לים היו גם רבין וגם ברק, ושניהם היו בוגי שמאל. בוגי יעלון, שר ביטחון מטעם הליכוד, להזכיר אני לך. אני אענה לך. ועם מי בוגי יעלון ויועז הנדל וצביקה האוזר מתכוונים להגיש גוש, להקים גוש חוסם עם הנורווגים? הרי על פי כל תרחיש... זו ההוכחה האולטימטיבית. אחת מהן, אני אוכיח לך בנוסף. אם תיתן לי עכשיו חצי שעה אני אדבר על מדוע... גנץ הוא שמאל, לפיד גנץ הם שמאל. כמה חבל שאין לנו חצי שעה, תצטרך להצטמצם. אז הוכחה אחת היא הגוש החוסם. אתה מסתכל, אתה רואה, אין ברירה. אמר את זה אופר שלח ביושר, ביום שישי, לפני שבוע וחצי. אופר שלח הוא הסמן השמאלי ביותר, יש שם סמנים ימניים. הוא לא אמר עכשיו מה עמדותיו לגבי שתי מדינות לשני עמים. הוא אמר, אנחנו נקים גוש חוסם עם הערבים. אתה יודע מה? אמר את זה אתמול גנץ. תגיד לי, איך? לא שמעתי את זה שגנץ אמר את זה. גנץ אמר, אני עם נתניהו והליכוד, כאשר יש כתב אישום, אפילו בחפוף לשימוע, לא נכנס לקואליציה. פירושו של דבר, שהאפשרות היחידה, הדרך היחידה, אם אתה מסתכל על הסקרים, מתוך הנחה שהוא לא הולך לקבל 61 מנדטים, זה להקים גוש חוסם עם מרץ ועם הערבים. אין אפשרות אחרת. עכשיו, מה זה אומר גוש חוסם עם מרץ וערבים? הם ירצו תמורה בתמורה לגוש החוסם הזה. ומה תהיה התמורה? אז אנחנו יודעים שיש בעוד כך וכך זמן, אני מניח שההערכות האלה הן נכונות, שאחרי הבחירות תונח תוכנית אמריקאית, מה שמכונה תוכנית המאה. אגב, למה אחרי הבחירות? למה ביקשתם לדחות את זה לאחרי הבחירות? מדוע לא להתמודד עם זה כעת? אין שחר לטענה הזאת. אין שחר? זו המצאה? המצאה, למיטב ידיעתי, כן. אני לא יודע מי זה... אני בכל אופן, למיטב ידיעתי, זו המצאה, והאמריקאים הם סוברנים להחליט מתי הם מעלים את התוכניות שהם חושבים בזמן שהם מוצאים לנכון. אבל כשזה יונח, אם זה יונח, אנחנו נצטרך לדעת שמי שעומד בראש ממשלת ישראל זה מי שעומד על ביטחון ישראל ועומד איתן גם מול האמריקאים. אני מזכיר לך את העמידה של נתניהו על הסכם הגרעין, על ביטול הסכם הגרעין. גם מול אובמה. גם כשהוא היה צריך לקונגרס, גם כשהוא היה צריך להילחם בכל ה... גורמים הפוליטיים שאמרו לו, מה אתה מחרב את יחסי עם האמריקאים? אין ספק של העקשנות של נתניהו והנכונות שלו להתאמת, יש צדדים חיוביים, למשל הסכם הגרעין, אבל יש גם צדדים שיש עליהם ביקורת, למשל על הנאום שלו ביום חמישי, בני בגין אומר, זו התנקשות באמון הציבור במערכת שלטון החוק. אני מבטיח להתייחס לזה, אבל אני חייב לסיים את הנקודה על הגרעין, כי מנגד עומדים לפיד וגנץ, שלפיד אמר על הסכם הגרעין, יצא בד דיל, בת יצא דן דיל. זו עסקה גרועה, אבל היא עסקה גמורה, כלומר השלים עם קיומו, וגנץ אמר, צריך להסתכל על חצי הכוס המלאה. הם השלימו עם קיומו של הסכם הגרעין, הם לא העלו על דעתם שאפשר יהיה לבטל אותו. נתניהו, כן, זה ההבדל בין ימין חזק לשמאל חלש. עכשיו אני עונה לך על מה ש... אמר בני בגין, אני מודה שלא שמעתי את הרעיון, אבל אני מתייחס אליך ברצינות כשאתה מביא את הציטוט הזה. אמרת התנגשות בשלטון החוק, ואני אגיד לך מה היא התנגשות בשלטון החוק. התנגשות בשלטון החוק זה להניח שאנחנו מדינת משטרה, או מדינת פרקליטות, והם אלה שמחליטים בשאלות של חפות ואשמה. לא, אנחנו מדינת חוק. ובמדינת חוק, כשמחליט היועץ המשפטי שיש להגיש תו אישום, אגב, הוא עדיין לא החליט את ההחלטה הזו. יש שימוע. אבל כשהוא, אם הוא יחליט, אז מי שיחליט יהיו בתי המשפט. אני רוצה להזכיר לך שבתי המשפט, הרבה פעמים, גם במקרים של אנשי ציבור, גם במקרים שיש פרקליטות מלווה, גם במקרים שהיועץ המשפטי בטוח שיש מקום והציבור כולם, ובאולפני התקשורת כבר שופטים אנשים ומרשיעים אותם, מזכים. יעקב נאמן, רפאל איתן, אביגדור קהלני, נגד כולם הוגשו כתבי אישום אחרי שהיה שימוע, ואחרי שהיועץ המשפטי השתכנע שיש מקום, והם זוכו. אז אנחנו מדינת חוק. זה לא התנגשות בשלטון החוק, מי שמתנקש בשלטון החוק זה גם מי שלא מוכן למתוח ביקורת על הפרקליטות ועל בתי המשפט. זו הדרך להצמיח ריקבון. ואת הריקבון הזה אנחנו אומרים אור השמש הוא המחטא הטוב ביותר. גם בעידן הזה, אחרי ששמענו על מעלליה של רות דוד ועל מעלליה של ליאור אגלת ברקוביץ', גם בעידן הזה יש עדיין מי שחושבים שבפרקליטות יש רק מלאכים צחורי כנפיים, או על מעלליו של שי ניצן ששופטת השלום נאוה בכור אמרה עליו שהוא מפלה את הימין לטובת השמאל. לא הליכוד אמר, שופטת אמרה. אוקיי, תודה רבה לך, אנחנו נסתפק בדברים האלו. נמשיך באמת לראות איך תצליחו לעבור את הגל הלא פשוט הנוכחי. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה. שמחתי לשוחח איתך, ערב טוב. ערב טוב.